מה היא חרדת בקולוגיה? החרדה מהשקול והמדוד. תחשבי מסקפונה. שטרודל? תחשבי ריקוטה. שפיצלן! שבועות! מה קשור שבועות? כל מסביבי השתגעו. עוד? מה, אני אמורה לעמוד 4 ימים במטבח? אני מדחפת את הטירוף החוצה. לא מבין איזה תמונות אני רואה בפייסבוק. אז אל תסתכלי בפייסבוק. אני לא יכולה לא להסתכל בפייסבוק. כי זה עם החוצה. זה לא בירדך, קדימה. הרי זה תסמונת ידועה. שבועות, בייקינג, פאניק! לקבל את הגבינה זה לקבל את עצמך. לא צריך להשתגע. שבועות שפויים סימפוניה. לסרט המלא לחצו כאן.